אדם שהולך בדרכים של הקדוש ברוך הוא ואין לו יראת שמיים, התורה שלו לא שווה כלום, לא עושה רושם בכלל בשמיים. הזוהר כותב שאם לא אדם ירא שמיים, לא זוכה לכלום בתורה. יהיה לך יראת שמיים, התורה תיכנס בך. כשיש בן אדם יראת שמיים, היראת שמיים שלו היא מדביקה בו את התורה גם אם הוא לא רוצה. מישהו קדוש ודבוק ושכינה רוכבת עליו מהיראת שמיים שלו, זה השכינה מדברת מהקרון שלו, זה לא הוא. אם אתה והקדוש ברוך הוא עכשיו פנים אל פנים או גב אל גב, איך תדע? עם עבודת השם שלך קולחת, מהתפילה ללימוד, מהלימוד לקנות, לבנות הסוכה, מלבנות הסוכה לקום לפני זה לומר, הכל קולח, לא נתקע. לומד תורה, התורה בסדר, קשה קצת התורה, מה לעשות? צריך להעמיד את עצמו. אבל אתה לומד אותה, ומהשיעור הזה אתה רץ לשיעור הזה, מהשיעור הזה לוקח את הילדים, אין במפים בדרך. זורם, חיים, זורם, זורם, זורם. כל אחד יש לו קצת במפים קטנים, כי זה החיים. אבל במציאות הגדולה, עם התפילה במתיקות, עם עבודת השם שלך זה במתיקות, זה בדבקות, הלימוד כיפי, אתה מרגיש התעלות, התפילה שלך זה בדבקות, כאילו אתה מנשק את הקדוש ברוך הוא, סימן בשבילך שהקרובים שלך פנים אל פנים עם הקדוש ברוך הוא, אוהב אותך. למה מי שאוהב אותו הקדוש ברוך הוא זורק לו מתיקות בעבודת השם, שהמתיקות הזאת אי אפשר לקנות אותה, אין, אי אפשר לקנות מתיקות, איך קונים אותה? תהיה ירא שמיים, תשכון עליך השכינה, פתאום תתחיל לדבר לבד דברי תורה. מי שהולך אחרי הקדוש ברוך הוא והוא ירא שמיים ודבק בו, הקדוש ברוך הוא מתעורר עליו. ומה הוא מקבל? משרה עליך את הנעימות של השכינה. ואז גם אם יש צרות, גם אם יש בעיות, גם אם יש תיקונים, גם אם החיים לא מסתדרים, הכל נוח, הכל נעים, הכל נחמד. לא מתרגש מאף אחד. במקומך יושבו, חמשלך ייתנו לך וישבך יקראו לך, דף מ"ז עמוד א' שורה אחרונה יומה. לא אכפת לך כלום, אתה יודע עם הקדוש ברוך הוא, אתה דבק, אין לך כלום, אתה לא רואה כלום, אתה במציאות אחרת. הנה עכשיו אלול, איפה היית השנה שעברה? כל הקבלות שקיבלת, עמדת בהם? התקדשת השנה? מה אתה יכול להגיד לי? סיימת איזה עוד גמרא השנה? למדת עוד הלכות בשולחן ערוך השנה? לאן התקדמת? איפה היית? אם אתה במצב של עולה, לאט לאט גם יראת שמיים שלך עולה, יש מדרגות בשכינה שלאט לאט יורדת על הבן אדם. זה לא או יש שכינה או אין שכינה. ככל שאתה יותר תתקדש ותתעלה, שכינה תשרה עליך. ואז פתאום אתה רואה סייעתא דשמיא. ואם אתה רואה שבעיות באות עליך וצרות באות עליך, אין יראת שמיים. אולי סילקת את יראת שמיים שלך, פשפש ולא מצא את לב בביטול תורה. אולי התורה שלך היא בלי יראת שמיים. אבל תורה שהיא באה עם אש של אבטיה, שכינה יוצאת יחד עם התורה הזאת. וכשבן אדם יבין את זה, כל החיים שלו משתנים. בונה, יש יהודי ויש יהודי. יש אחד שהוא עבר 80 שנה ויש אחד שהוא עבר 80 שנה. רק איך אתה עברת? איך נפטרת לבית עולמך? עם איזה שכינה שרתה עליך, איזה מדרגה שורה עליך, ככה אתה נשאר לנצח, והיא הולכת לפניך ביום הדין. אותה מדרגה שאתה מצליח להשיג ולהוריד אותה עליך, זה המדרגה שלך שהולכת איתך לנצח, זה המדרגה שלך ששומרת אותך מגיהנם, זה המדרגה שלך שלוקחת אותך לגן עדן, זה המדרגה שלך שמביאה אותך לחיים טובים בעולם הזה ובעולם הבא. במטותם מנייך הוא אל תרשו תרתי גיהנם, שלא יהיה לכם שתי גיהנם. גם תהיו דתיים וגם חילונים, תלכו, תעשו חופשות, מה זה בין הזמנים? כל הזמן להיות עם הקדוש ברוך הוא 24/7. או גיהנם בעולם הבא, אז אין עולם הזה, או לסבול בעולם הזה, אבל יש עולם הבא. אבל אי אפשר שתי העולמות. הקדוש ברוך הוא מציע לך, למה שאני אביא עליך צרות? למה תסבול בעולם הזה ובעולם הבא? תשמור את המצוות ותראה את השם אלוקיך. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להיות ירא שמיים, ולהתבודד לקדוש ברוך הוא, ולדבר איתו, ולטבול במקווה, ולהירא אותו, וקצת למעט בדיבור, ולמעט באכילה, ולמעט בעולם הזה, וכמה שפחות להיכנס לאינטרנט, וכמה שפחות להיכנס ליוטובים, וכמה שפחות לקרוא עיתונים, וכמה שיותר לקרוא דברי תורה, ולהתבונן בסיפורי צדיקים, ובדרכים שהם היו הולכים, ובפרישות וההתבודדות שהייתה להם עם השם יתברך. וכל הדברים האלה גם ישים צדקה שהשם יזכה אותו להיות ירא שמיים, ויסיר מעליו את התרדות של חיי הזמן. ועולם הזה, וייתן לו יותר ריכוז בעבודת השם, בתשובה, בהתבוננות, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לו, ולאט לאט הבא להתאר מסיים בידו.